ידידים צרפתים, בעלי אזרחות צרפתית שגרים בישראל ושלא מדברים צרפתית ראותה. אני רוצה לפנות אליכם בצורה ישרה. אחים יקרים, ביום ראשון הבא אני צריך שתלכו להצביע ואני מקווה שתצביעו בשבילי. אתם מכירים אותי. נלחמתי נגד הטרור האסלאמי, נלחמתי בעד אחדות ירושלים, נלחמתי נגד ההצהרות האומללות של אונסקו שלצערי צרפת תמכה בה, נלחמתי למען היכרות התעודות של העולים, למען הראשונות נהיגה, למען הורדת המיסים, למענכם בקיצור. אני עושה את זה בעזרת השם, בעזרתכם, בכל הכוח. אני לא שותק. מכירים אותי בצרפת. אני מייצג בגאווה את הצרפתים שגרים בישראל. אני צריך אתכם שתלכו להצביע, שתלכו להכריע, בכל הכוח. אני יודע, צריך להפסיק את העבודה וללכת להצביע. ביום ראשון, בעוד 3 ימים, תלכו להצביע, תלכו להכריע, בעזרת השם, בעזרתכם, נצליח ונמשיך ביחד. תודה.